היינו בלטרון. ואז, תספרי, אני לא יודעת בדיוק, נו, תספרי את. זה הסיפור שלך. לא, ואני אמרתי, שדיברתי, אז אמרתי שהלכנו לשבי, מה אמרתי? אמרת נכנענו. נכנענו. אז היא צעקה עליי, זו מיינצורים. לא מיינצורים, אני חושב מרבדים. לא, היא הייתה מיינצורים. אני הלכתי לעשות פיפי והיא הייתה גם כן שם. ואז היא אומרת לי, למה את אמרת שאנחנו נכנענו? אני אומרת, את אולי לא נכנעת, אני נכנעתי.